רוב החיים שלכם בניתם סביבכם כלוב של אמונות מגבילות. והיום אני הולך לעזור לכם לנפץ 5 אמונות מגבילות שמפרידות ביניכם לבין האנשים הכי מצליחים בעולם. אני אסביר על כל אמונה בנפרד, אתן לכם דוגמאות, וכמובן שבסוף אתם תצאו גם עם טיפ פרקטי שאתם יכולים ליישם עוד היום כדי לנפץ את האמונות המגבילות האלה. אגב, בסוף הסרטון מחכה לכם תרגיל עוצמתי שיעזור לכם לזהות אמונות מגבילות שאפילו לא הייתם מודעים אליהם. אם אי פעם אמרתם לעצמכם, אני לא מספיק מוכשר, מאוחר מדי בשבילי, מה יגידו אם אני אכשל? אני לא יכול להרשות לעצמי להיכשל. סימן שאתם במקום הנכון. אני דניס בלקובסקי, מאמן אישי ויוצר שיטת להיות הגיבור של עצמי. ובדיוק כמוכם מצאתי את עצמי לא פעם תקוע בגלל אמונות מגבילות שהייתי צריך להתגבר עליהן. כרגע תצטרכו להאמין למילה שלי, אבל עד סוף הסרטון הזה תבינו שכמה שזה אפשרי לנפץ אמונות מגבילות, ככה זה גם חשוב כדי שתוכלו לחיות את החיים שבאמת מגיעים לכם. אז בואו נתחיל באמונה מספר 1, אני לא מספיק טוב. כמה פעמים יצא לך לשמוע את הקול הקטן הזה בראש שאומר לך שאתה לא מספיק טוב, מוכשר, מוכן, מלומד או מנוסה בשביל משהו? אני בטוח שהמון, ואני אגלה לך בסוד, להורים שלך יש חלק גדול בזה. זה לא כי הם רעים, זה פשוט כי אף אחד לא לימד אותם משהו אחר. הבעיה היא שבגיל מאוד מוקדם, במקום לטפח את היצר הסקרן של הילד שבנו, הם דוחפים אותנו לעבר הכיוון הפרקטי יותר, הבטוח יותר, הריאלי. תלמד טוב, תמצא עבודה טובה, נשמע מוכר? הבעיה היא שחשיבה כזאת מחבאה את האש של הילד. ואז צריך לבוא מישהו כמוני שיזכיר לך את מה שכל ילד יודע באופן טבעי. הכל אפשרי. השאלה היא במחיר ובהשקעה שצריך לתת. מייקל ג'ורדן הוא אגדת NBA והשחקן הכדורסל הכי טוב עד עצם היום הזה. אבל הוא לא התקבל אפילו לקבוצת הכדורסל של התיכון שלו. אמרו לו שהוא לא מספיק טוב, ואם הוא היה מקבל את זה כעובדה, סביר להניח שאף אחד פה לא היה מכיר את השם שלו. אבל כמו כל ילד, הוא ידע משהו חשוב מאוד. הוא ידע שהמצב היום לא אומר שום דבר לגבי המצב מחר, בעוד שבוע או בעוד שנה. אז מה הוא בחר לעשות? הוא בחר לעבוד קשה. ולא רק שהוא בחר לעבוד קשה, הוא בחר לעבוד יותר קשה מכל בן אדם אחר. זאת הייתה המטרה היחידה שלו. ורק ככה הוא הגיע לגדלים שלו, ועשה מהפכה בעולם הספורט, ובתנאי התשלום שמקבלים ספורטאים, בעסקאות עם מותגים. אם אתה מרגיש שאני לא מספיק טוב מפריד בינך לבין החיים שאתה חולם עליהם, אני ממליץ לקחת דוגמה ממייקל ג'ורדן. אבל כדי שתוכל לעבוד יותר קשה מכל אחד אחר, כדאי שתמצא קודם כל את הלמה שלך. הלמה שלך צריך להיות הסיבה המהותית והקיומית שלך לרדוף אחרי החלום שלך. אחרת, במכשול הראשון, אתה תתקפל ותפרוש. למצוא את הלמה זה אחד השלבים הקריטיים והראשונים שאני עושה עם כל לקוח כשאני לוקח אותו לתוכנית הליווי האישית שלי. אמונה מספר 2. מאוחר מדי בשבילי. משהו שמאוד נפוץ לשמוע בקרב אנשים בני 30 פלוס שכבר עיצבו איזשהו מושג של קריירה ובדרך כלל כבר מתחילים לגבש משפחה. אני זקן מדי בשביל זה, אני לא יכול להרשות לעצמי לקחת את הסיכון הזה, אני לא יכול לעשות עכשיו שינוי כזה. זה כבר שקר שאנשים בסביבה שלך מספרים לעצמם בתור תירוץ לזה שהם לא לוקחים את החיים למקסימום, לא לוקחים עליהם אחריות וממשיכים לשרוד עוד יום בצל של מישהו אחר. ג'יי קיי רולינג התפוצצה עם הסדרה שלה של הארי פוטר בגיל 32 בתור אם חד-הורית מובטלת עם מקרר ריק אחרי אין ספור סירובים ושנים שהיא רודפת אחרי החלום שלה. מורגן פרימן, השחקן והקול הכי מוכרים בעולם כיום, פרץ את הקריירה שלו בגיל 50. ומאז איכשהו תמיד משחק את אלוהים. קולונל סנדרס, שיצר את רשת KFC המצליחה, שרק לאחרונה חזרה לארץ, הקים את הרשת בגיל 65 אחרי שהוא סגר מסעדה כושלת, ארז את התיק שלו והתחיל לטייל בארצות הברית ולנסות למכור את המתכון הסודי שלו. כל אחת מהדמויות האלה יכלה לתת את אותו תירוץ, ולעולם לא היינו שומעים עליהם. אז לא, ממש לא מאוחר מדי. הכל עוד לפניך, הכל עוד לפנייך. רק צריך להחליט. אם אתם רוצים להיפטר מהאמונה השטותית הזאת, קחו דף ועט ותתחילו לכתוב את מה שאני אומר. קודם כל אני רוצה שתרשום את הנוסח הכי מדויק עבורך של המשפט הבא. מאוחר מדי בשבילי לעשות X. אני אתן לך דוגמאות. אני מבוגר מדי בשביל לשחק ספורט מקצועי. או פספסתי את ההזדמנות שלי לעשות קריירה משירה. חשוב שיהיה מדויק, אישי וידבר אך ורק עליך. עכשיו תענה לי על 3 שאלות. מי אמר לך את זה ואיפה שמעת את זה לראשונה? תחשוב טוב כי לא החלטת את זה לבד. האם יש אנשים שרואים את העתיד, ספציפית את העתיד שלך? והשאלה הכי חשובה, האם המשפט הזה הוא עובדה חותכת או שפרשנות אישית? עכשיו שאנחנו מבינים שמדובר בפרשנות, אולי תשאל את עצמך, למה אתה חושב ככה? ועכשיו החלק האהוב עליי. תכתוב בגוגל, אנשים שהצליחו מעל גיל ואת הגיל שלך. ותהנה מהרשימה הארוכה. אמונה מספר 3, והאהובה עליי, אסור לטעות. זה האמונה המקבילה הכי נפוצה שיש, בגלל שכל יום מחזקים אותה בבתי הספר עם ציונים ומבחנים שמדרגים את הידע של הילדים שלהם. ואז הילד גדל, רואה סביבו אנשים שמסתירים ומתביישים בטעויות שלהם, כאילו זה משהו בלתי נסלח. אז מה הוא לומד מזה? שצריך לא לטעות. אז כשהוא מחפש את הדרך הכי בטוחה לטעות כמה שפחות, הוא לא מנסה. עכשיו נעשה הדגמה קטנה, כמה לומדים מטעויות וכמה אנחנו לומדים מהצלחה. זה מה שאתם לומדים מהצלחה.
וזה מה שלומדים מכל טעות. אנשים ירוצו להרצאות של בן אדם שהצליח, בתקווה שיש לו איזושהי שיטת קסם שהם יוכלו לחכות ולעשות את אותו דבר אצלם. בזמן שמי שבאמת מבין משהו, זה מי שניסה וטעה 100 פעם לפני שהוא הצליח. בתור בונוס אני אנפץ לך אשליה שכל העולם חי בה, שהכל מתחלק להצלחה או כישלון. ובמציאות, תומאס אדיסון עשה 1000 ניסויים עד שהוא עשה את הנורה הראשונה שבאמת פעלה. עוד דוגמה? איזה שואב אבק יש לך בבית? דייסון? כמו שחשבתי. השואב אבק הזה הוא תוצאה של 5,127 ניסויים. מתוכם 5,126 היו כושלים. בכל אחד מהניסויים האלה הוא יכל להרים ידיים ולהגיד חלאס, נשבר לי, אני לא הולך לעשות כלום עם זה. אבל הוא המשיך עד שהוא הצליח ועשה בדיוק את מה שהוא ידע שזה אפשרי. אבל הסיפור שלו לא הלך שם. הוא הלך לכל אחת מחברות שואבי האבק הגדולות בעולם. ובכל אחת מהם סגרו לו את הדלת בפרצוף ואמרו לו לא. למה? כי הפטנט שלו סגר להם את הברז של ההכנסה הקבועה שהם קיבלו מהעסקים שהם מכרו בנוסף לשואבי האבק שלהם ברמה החודשית. כישלון וטעויות הם חלק בלתי נפרד מההצלחה. הם הולכים יד ביד, אחד תלוי בשני. אז נכון, בעולם היפה של היום, שכל מה שלא מצטלם יפה לא עולה לאינסטגרם, לא ידברו איתך על הטעויות, לא ידברו איתך על הכישלונות, ידברו איתך רק על הנה הצלחתי. אבל בוא נזכר בפעם האחרונה שהתחלנו משהו חדש. מה אם כשלמדת נהיגה? מה אם התחביב החדש שהתחלת? מה אם כשהתחלת להתאמן באמוניות לחימה בחוג הזה שההורים לקחו אותך? היית ישר מוכנה לטסט? אתה היית ישר עם חגורה שחורה? ברור שלא. אז כדי לחיות את החיים שאתה רוצה, אתה צריך להיות מוכן לטעות, להיכשל ולנסות שוב. ותזכור שבן אדם מצליח שעבר את כל המסלול הזה, לעולם לא ישפוט אותך על זה שאתה מנסה. מי שישפוט אותך, זה אותם אלה שמספרים לעצמם סיפורים, שקרים ותירוצים, ולא מנסים כלום, אבל מרשים לעצמם לשפוט את אלה שכן. עכשיו, גם ללמוד להתמודד עם כישלון צריך לדעת איך. צריך לדעת איך להפיק ממנו את הלקחים הנכונים, ולהמשיך הלאה בצעידה בטוחה לעבר המטרה שלך. וזה בדיוק מה שאנחנו עושים בתוכנית הליווי האישית שלי. אמונה מספר 4, אנשים לא משתנים. כמה פעמים שמעת סביבך אנשים אומרים, ככה אני, זה מה יש, אני לא יכול אחרת. סביר להניח שזה יהיו ההורים שלך, המורים, דודים, דודות, וככל שהם יותר מבוגרים, הם יותר בטוחים שמה שהם אומרים זה עובדה. עכשיו, דמיין לעצמך שאתה ילד אוסטריאני, חי בעיירה קטנה בקצה של העולם, בקושי מחבר 2 מילים באנגלית, אבל אתה חולם להיות אלוף העולם בפיתוח גוף בארצות הברית. אני מדבר על ארנולד שוורצנגר. אחד מסיפורי השינוי הכי מטורפים בעולם. הבן אדם לא השתנה פעם אחת, ולא פעמיים, אלא 3 פעמים שהוא עבר שינוי מהותי ודרסטי בחיים שלו, והתחיל משהו מאפס, והצליח להגיע לפסגות. השינוי הראשון קרה כשהוא ארז מזוודה קטנה, ועלה על טיסה ללוס אנג'לס, בלי כרטיס חזרה, ובלי לדעת מה מצפה לו מחר. מפה לשם, 5 שנים ברצף הוא זכה בתואר אלוף העולם בפיתוח גוף. אחרי שהוא כבש את החלום הזה, הוא החליט שהגיע הזמן ליעד הבא, ושם את העין שלו על קריירת משחק. בהתחלה כולם צחקו עליו, לא לקחו אותו ברצינות, ראו אותו רק בתור גוש בשר ושריר, שלא מצליח לחבר 2 מילים באנגלית בלי המבטא האוסטרי הכבד שלו. אבל הוא התעקש, הוא התמיד, והוא גרם לכולם בהוליווד לאכול את הכובע שלהם, כשהוא הפך לכוכב האקשן הכי מצליח ונחשק בהוליווד. אחרי שהוא עשה את זה, הוא החליט שהכל קטן עליו, והוא החליט לשים את העין בכיוון שאף אחד לא יצפה לו. והוא שם עין על פוליטיקה. ארנולד נבחר להיות מושל קליפורניה, והשפיע באופן ישיר על חיים של עשרות מיליוני אנשים. והפעם לא מהמסך. ארנולד הוא הוכחה חיה שלא רק שאפשר להשתנות ולרדוף כמה חלומות בחיים, אלא שאתה לא מוגבל לא בידע, לא בגיל ולא בניסיון. הכל עניין של גישה. או שאתה אומר יום אחד, או שאתה אומר יום מספר אחד. עכשיו אני אוכיח לך שאתה לא שונה מארנולד. תענה לי על 3 שאלות ואתה תראה שאתה בעצמך בדרך לחלום שלך. איפה היית לפני 10 שנים? מה עשית? איך חשבת? ממה פחדת? מה אתה עושה היום? במה אתה טוב? מה השתנה? והכי חשוב, איפה אתה רוצה להיות בעוד 10 שנים? בהנחה שכל החיים שלך מסתדרים בדיוק כמו שאתה חולם עליהם. תראה איזה יופי. לא רק שעברת שינוי ב10 שנים האחרונות, אלא כבר יש לך גם חזון ב10 שנים קדימה לחיים שאתה כל כך רוצה שיהיו לך. החזון זה השלב הראשון והבסיסי לכל מטרה או שינוי שבן אדם רוצים להשיג. וזה בדיוק איפה אני מתחיל עם כל לקוח שאני מלווה בתוכנית ליווי שלי. אמונה מספר 5, אין מספיק הזדמנויות. אני חושב שחפרתי מספיק. אז בוא נעשה תרגיל קטן. אני הולך להראות לך סרטון, ואתה הולך לספור לי כמה התמסרויות עשתה הקבוצה הלבנה עם הכדור. Go!
כמה התמסרויות ספרת? תגיד לי למטה את התשובה שלך. ועכשיו, שאלת $1,000,000. שמת לב לגורילה שרקדה באמצע? אם לא, תריץ אחורה ותסתכל שוב. המוח והתת מודע שלנו בנויים בצורה שברגע שאנחנו מחליטים משהו, הוא רק יחפש הוכחות לזה שאנחנו צודקים. אם אתה אומר, בונה, חסר הזדמנויות, המוח שלך רק ימצא לך הוכחות לזה שבאמת אין הזדמנויות. פספסת את הביטקוין, פספסת את טסלה, פספסת את יוביסופט, פספסת הכל. אז אם אתה רוצה לראות יותר הזדמנויות, אתה צריך לשנות את החשיבה שלך. מחוסר לשפע, מפספוס לזכייה. אני מאוד אוהב לתת את הדוגמה של יאן קום במקרה הזה. זה בסדר אם אתה לא מכיר את השם, מדובר במהגר אוקראיני שהגיע לארצות הברית בזמנו ורצה להתקבל לעבודה בפייסבוק. הדלת נטרקה לו בפנים, הוא הולך הביתה. אם הוא היה מתמקד בזה שהוא פספס את ההזדמנות, כנראה ששם היה נגמר הסיפור שלו. אבל במקום זאת, יאן יצר את וואטסאפ, שבסוף נמכרה לפייסבוק ב$19 מיליארד, והפכה אותו לאחד האנשים העשירים בעולם. עכשיו אני רוצה שתשאל את עצמך, איזה הזדמנויות יש היום שלא היה לפני עשור? או לפני 20 שנה? יש שפע של הזדמנויות. תאמין לי שחוסר זה הכי רחוק מהמציאות בשביל לתאר את זה. בדיוק בשביל לשנות את התפיסות האלה, יצרתי את שיטת להיות הגיבור של עצמי. זה בדיוק מה שאני עושה עם הלקוחות בתוכנית הליווי האישית שלי. ועכשיו לתרגיל העוצמתי שאני ממליץ לעשות לפחות אחת לשנה, כדי לוודא שאתה לא מחבל לעצמך בחיים, עם אמונות מגבילות שאתה אפילו לא יודע על הקיום שלהם. אני קורא לזה לפתוח את הווילון, ויש בו 4 שלבים פשוטים. שלב ראשון, אני רוצה שתשלים את המשפט הבא, לפי מה שהכי נכון למצב שלך כיום. הייתי עושה, אם רק היה לדוגמה, הייתי מקים עסק אם רק היה לי כסף להשקיע בו. או הייתי יוצר תוכן אם רק לא הייתי מפחד על מה יחשבו עליי. שלב שני, אני רוצה שתשאל את עצמך, האם זה באמת בלתי אפשרי, או שזו רק הסיבה שעדיין לא ניסית? האם זו עובדה או פרשנות? שלב שלישי, אני רוצה שתמצא את האנשים שעשו בדיוק את מה שאתה רוצה לעשות בנסיבות הקיימות שלך כרגע. אתה יכול להיעזר ב-ChatGPT. שלב אחרון, עכשיו אני רוצה שתיקח את המשפט שכתבת בהתחלה ותשנה את הנוסח שלו אני מתחיל, למרות, עכשיו תכתוב את זה על דף ותדביק את זה על המראה שלך שתוכל לראות את זה כל יום מול העיניים. ועכשיו שאתה יודע לאן אתה הולך, אני רוצה שתחשוב על הצעד הכי קטן שאתה יכול לעשות עוד השבוע כדי לקדם אותך לחיים שבאמת מגיע לך לחיות. בגלל שראיתם את הסרטון עד הסוף, אני באמת מתחיל להאמין שאתם רוצים לשנות את החיים שלכם. שאתה רוצה להפוך לגרסה הכי טובה של עצמך. שאת רוצה לקחת פיקוד ושליטה על החיים שלך. אז יש לי הצעה בשבילכם. כנסו ללינק למטה, תגיבו את הפרטים שלכם, ואנחנו נקבע שיחת אפיון שכבר בה אנחנו נבין בדיוק מה מפריד ביניכם לבין החיים שמגיע לכם לחיות. בדרך כלל אני גובה על השיחה הזאת 300 שקל, אבל רק ל-20 הראשונים ורק לכמה ימים הראשונים זה הולך להיות בחינם לחלוטין. אז אל תפספסו את ההזדמנות, תגיבו את הפרטים שלכם, ואנחנו נבין כבר בשיחת האפיון איפה אנחנו צריכים להתחיל לעבוד.